קבלו הצצה ראשונה לקטע מתוך פרק הפתיחה של שבוע סוף החדש. וזאת גלישה בעגלת סופרמרקט כמו בצ'קס, כמו בסוניה! הגרסה החדשה של שבוע סוף תשודר מחר בשעה 9 בערוץ 2. עם הרעיון המסומטם של הבמאי הזה. מיקי חיימוביץ' השיקה הבוקר במסיבת עיתונאים את הפרויקט החדש של הישראלים 10. אני מאוד אוהב בי, בן 41, תושב אשדוד, עושה בשנים האחרונות בהקמת קבוצת אופניים לנשים ולצרכים מיוחדים. כל שבוע תביא חיימוביץ' במסגרת מהדורת החדשות את סיפורו של גיבור ישראלי. יש פה אנשים שעושים את זה יום-יום, יום-יום, בלי שאף אחד בכלל יודע. אני חושבת שבעולם הזה שאנחנו באמת מוקפים בהרבה מאוד עצב ועבלות, יש את הפינות האלה של נחמה שצריך להעיר גם אותם. חוץ מהגשת הכתבות, מגישת החדשות גם שימשה כעורכת של הפרויקט, לצידה של קרנית גולדווסר, אלמנתו של החייל החטוף אהוד גולדווסר, זכרו לברכה.